שלום לכולם, סרטון בנושא פתיחת מספר לשוניות בבת אחת בדפדפן כרום. אם אתם עובדים עם מספר לשוניות קבועות, אם אתם מכבים את המחשב בסוף כל יום, אין מה לעשות, זה Windows, צריך לכבות אותו פעם בכמה זמן, אחרת הוא נתקע, או לצורך update או מאיזושהי סיבה, מומלץ כמובן לכבות אותו. אם אתם עובדים עם מספר מסכים, יש לכם כמה מסכים, ובכל מסך אתם רוצים להציג עובדים נגיד עם שני דפדפנים כרום, פה במספר לשוניות מסוים ופה בלשון מספר לשוניות אחר בדפדפן כלור, אז זה היה סרטון בשבילכם. אוקיי, אז הנה הדגמה קטנה. נגיד אדם מסוים שצריך לעבוד עם מספר חלונות קבועים. אוקיי? אז נגיד חלונות ראשונה של גוגל, חלונית שנייה של ידיעות של מעריב, השנייה של ידיעות ויינט, השלישית של הארץ. נגיד הוא צריך עוד איזה לשונית, אז מה שאני בדרך כלל עושה, פותח חלונות חדשה, נכנס לגוגל, סביר להניח שגם אתם עושים את זה. נגיד אני צריך חדשות 13 ונכנס לאתר. אוקיי, אז אם עכשיו אני צריך לעבוד עם כל החלונות האלה תמיד באופן קבוע, ואני רוצה כל פעם שאני מדליק את המחשב, במקום להיכנס עוד פעם לוויינט ולרשמור אותם, להיכנס לגוגל ולהתחיל לחפש אותם ולפתוח אותם אחד אחד, שזה לוקח זמן, אני רוצה לפתוח אותם כולם במכה אחת. אוקיי? אז הראיתי לכם בסרטון הקודם שפשוט אפשר לשמור אותם במועדפים, ואז הם יופיעו כאן, ואז לפתוח אחד אחד. אבל זאת לא המטרה. המטרה שלי שכולם יפתחו במכה אחת. דבר ראשון מה שעושים, אחרי שפתחתם, נכנסים כמובן להגדרות. אלה האפשרויות שנפתחות לכם. יש פה אפשרות שנקראת Bookmarks. אוקיי? ברגע שלחצתם על זה, תנו לחיצה כדי שזה יישאר קבוע. אוקיי? יש פה כל מיני אפשרויות שאני שמרתי, ולמעלה יש לכם שני אפשרויות. Bookmarks this tab, אם אתם רוצים לשמור אך ורק את מה שאתם רואים מול העיניים שלכם. Bookmark all tabs, זאת אומרת לשמור את כל הלשוניות שפתחנו. אנחנו ניתן עליו לחיצה. נקרא לזה כרגע בדיקה. אוקיי? בדיקה 1. או בדיקה 2, לא זוכר, כבר עשיתי את הניסוי לצורך הניסוי, לצורך הסרטון, אז אוקיי, בדיקה 2, אתם יכולים כמובן לרשום את התאריך של היום שעשיתם את זה כדי שתזכרו שזה התאריך שבו עבדתם על הלשוניות האלה, אתם יכולים לקרוא לזה, אם יש לכם כמה מסכים, אז מסך 1, מסך 2, מסך 3, וצורה כזאת, מה שנוח לכם. אחרי שרשמתם את השם, אתם יכולים גם כמובן לשמור את זה בתוך תיקייה בשם שלכם, או באיזשהו נתיב שיהיה לכם נוח, אתם יכולים מפה לפתוח תיקייה חדשה. אוקיי, אז אחרי שנתתי שם שמצא חן בעיניי, שיעזור לי למצוא את זה בקלות, אני עושה save. מרגע זה, זה נשמר, אוקיי? עכשיו אני אסגור את כולם, אוקיי? נדמה למשל, פתחתי את הדפדפן כרום שלי בבוקר, ועכשיו אני רוצה לפתוח את כל הלשונות שהיו. אז כמו שאמרנו, יש אפשרות לשמור אותם כאן, ואז לפתוח טאב חדש ולחוץ, טאב חדש ולחוץ, או לפתוח את כולם במכה. איך עושים את זה? נורא פשוט. הולכים למועדפים. בתוך המועדפים אתם רואים, אני בגלל הסרטון הקודם, אז יש פה שני אפשרויות, יש פה כמה כאלה, אתם רואים, יש לי של תאריכים אפילו. בסרטון הזה עשינו, לצורך העניין עשינו לשונית שנקראת בדיקה 2, ובבדיקה 2 יש לכם שני אפשרויות, או לפתוח, אתם רואים, כל אחד בנפרד, אוקיי? או אם אתם רוצים לפתוח את כל אלה במכה, כי זה כל החלונות שאתם עובדים איתם ואתם צריכים אותם לעבודה. עומדים על מילה בדיקה, לא נכנסים פנימה, עומדים על מילה בדיקה 2, נותנים לחיצה ימנית של העכבר, ואז open all 5. כן, אם יש לכם יותר, הוא אומר לכם שיש לכם פה 5 חלוניות, נותנים לחיצה, ואז למעשה נפתח לכם כל הטאבים שאתם שמרתם אותם במכה אחת, בצורה כזאת. אז אם יש לכם כמה מסכים, או הרבה חלוניות, או הרבה נושאים שאתם עובדים איתם, זו הצורה שאתם פשוט יכולים לשמור את הטאבים תחת איזשהו שם ולפתוח אותם במכה אחת. זה מאוד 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 עוזר. שיהיה לכם יום טוב. אם יש לכם הערות, תרשמו בתגובות ואני אגיב לכם. תודה. אם אהבתם את הסרטון, תהיו נחמדים, שמנו לייק, שתפו, הגיבו, יירשמו לערוץ. תודה. יום טוב.